כאלף איש צעדו ביום שני ברחובות מקאו לציון 11 שנים תחת שלטון סין. הם דרשו מהשלטונות לתת להם יותר חופש פוליטי ולהילחם בשחיתות. קבוצה הנקראת אגודת מקאו החדשה צעדה במסכות פנדה בהתייחסות לועגת לשתי הפנדות קייקאי ושינשין שסין נתנה לאחרונה למקאו. המפגינים הניפו שלטים הקוראים לזכויות הצבעה. הם קראו סיסמאות בעד זכויות העובדים ושיפור התנאים הסוציאליים. מצד המחאה הסתיים מול משרדי הממשלה, שם מסר הנשיא של אגודת מקאו החדשה מכתב פתוח ובו דרישה לזכות הצבעה כללית עד שנת 2019. We hope the Macau government as well as the Chinese central government will listen to Macau people's voice, to respect our views and start the consultation on a democratic reform as soon as possible. מנהיגי סין הבטיחו תקנות טובות יותר במקאו בנושא ההימורים. תעשיית הקזינו שם מגלגלת 15 מיליארד דולר ובכך עברה את זאת שגלגלה לס וגאס בשנת 2006. למרות הפריחה בתעשיית הקזינו, אנליסטים אומרים שהם מוטרדים משחיתות במקאו, מכנופיית הפשע המאורגן ומהלבנת הון מצפון קוריאה שמעכבים את התפתחות מקאו. מקאו חזרה לשלטון סין לאחר שהייתה מושבה פורטוגזית במשך 442 שנים.